לצפות בעוד סרטון בערוץ שלי. אז היום יש בשבילכן מדריך לקאט קריז, בעצם זה הלוק שעליי, כל הלוק הזה בעיקר אבל הקאט קריז שעל העין, שכמובן אתן יכולות לעשות גם עם צבעים אחרים, אתן לא חייבות ללכת על הלוק המשוגע והסופר קיצי הזה, אבל זה רעמי לעשות לכן מדריך קיצי, כי אנחנו בקיץ זה כל כך חני פה, אני בלי מזגן, אז אני... שתבינו שהשעה עכשיו נראה לי 12 בלילה כבר, ועדיין חם פה ואני בלי מזגן, רק כדי שלא ישמעו את המזגן ברקע, תאריכו את זה עד מאוד. טוב, בקיצור, אם אני אתכן לדעת איך עצרתי את הלוק הזה, אז פשוט תישארו איתי ותמשיכו לצפות. אני מתחילה עם קונסילר פרו לונגוור של מק, ואני בעצם הולכת להניח אותו מתחת לעצם הגבה ועד האזור של שקע העין שלי. בעזרת האצבע אני קצת מחליקה אותו ומטשטשת אותו. בעזרת הפודרה השקופה של מלווילס אני בעצם הולכת לקבע את הקונסילר כדי שנוכל לעבוד מעליו עם צלליות והם יטשטשו בצורה נהדרת. ובעזרת נברשת רחבה של סיגמה, זו מספר E40. את הבסיס לגוון הוורדרד שאני הולכת להניח מעליו, אני אתחיל עם הגוון הוורדרד הזה, יותר עדין מהפלטת סמקים דווקא של אופרה. אני בעצם הולכת להשתמש הרבה בפלטה של אופרה, ואני פשוט הולכת לטשטש אותו בקו דמיוני שאני בעצם שמה מעל האף שלי. אני מטששת את הצללית גם כלפי פנים, אבל מאוד מאוד חשוב לי גם כלפי חוץ, אני יוצרת מין פייד אאוט כזה ופשוט זורקת את הצבע כלפי שם. כעת אני עוברת אל הצללית הוורודה בזוקה הסופר פיגמנטית מטורפת ומהממת הזו. אני פשוט הולכת ליצור איתה שוב את הקו הדמיוני הזה, אבל בצורה הרבה יותר חדה. אין ספק שבהתחלה זה יהיה קצת פחות חד, אחר כך אנחנו נחדד את זה. אבל אני בעצם הולכת איתה עם מברשת יותר צפופה ויותר קטנה, ואני הולכת להניח אותה במקומות מאוד מאוד ספציפיים שאני רוצה להניח אותה, ואני יוצרת לעצמי מין עפעף חדש. לטשטש, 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 זה סופר חשוב במראה הזה. כעת אני עוברת לצלית בגוון גוף, אבל היא טיפה מבריקה. מה שאני הולכת לעשות איתה זה סוג של לנקות את מה שעשיתי שם, והדרך לתת נקודת הערה מתחת לגבה, אז אני בעצם מניחה אותה ממש בעצם הגבה, ואז אני יורדת איתה כלפי האזורים של הצללית ומטשטשת ביניהן ביחד כדי ליצור מעבר רך עוד יותר. אני חוזרת עכשיו על הקונסילר של מק ואני הולכת להשתמש במברשת E65 של סיגמה, אז אני מורחת ראשית את הקונסילר על כל האף ובעדינות אני מתחילה בצורה מעוגלת להתקרב גם אל הצללית, וצריך לחשוב כאילו אנחנו מציירות כאן וממש ממש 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 להיות, לעשות את זה בעדינות וברוגע ולאט מאוד, לכן אני גם משתמשת במברשת שהיא כזו. אני בעצם עושה מין עיגול כזה עם הקונסילר ואז אני יוצאת החוצה כמו בשפיץ כזה, החוצה כלפי מעלה. אני חוזרת לצבוע את כל האף. אני חוזרת עכשיו לפודרה של מלווי, זו פודרה שקופה, ומאוד מאוד חשוב לי לפדר גם את האזור הזה עם הפודרה. אני רוצה שזה יהיה באמת כמה שיותר נוח לעבודה. למעשה גם האזור הזה הולך להישאר כזה נקי. אני עכשיו הולכת ליצור אייליינר סופר חתולי, אני משתמשת באייליינר השחור המושלם של Make Me Up של שלי אגמי, ואני משתמשת במברשת מספר 708 של דיליום טולס, ואני בעצם הולכת ליצור אייליינר חתולי מאוד מאוד ארוך. ובעצם מה שחשוב מאוד מאוד לשים לב זה שהאייליינר הולך במשוכה אחת, נקרא לזה ככה, בעצם באותו כיוון ביחד עם הקאט קריז שלנו, ביחד עם הצללית שעולה כלפי מעלה. ובעזרת מגבון אני בעצם מנקה גם את האייליינר וגם את הצללית. ריסים הדבקתי את הריסים האהובות עליי, דמי וויספיז של ארדל, ואני עוברת עכשיו לחלק התחתון של העין לפני שאני אניח את המסקרה, ואני חוזרת אל הצללית הוורודה יפהפייה הזו מפלטה של אופרה, ואני מטשטשת אותה מתחת לעין. אני חוזרת לאייליינר השחור של מייק מי אפ, ואני משתמשת בו בעצם כמו עיפרון שחור בקו המים התחתון של העין. לסיום העניין של העיניים אני משתמשת במסקרה, כמובן בלש סנסשואל של מייבילין.
אני עוברת לפנים ואני בעצם מתחילה עם הפריימר הזה של מלווילס. פריימר מעולה, אני ממש ממש אוהבת אותו לאחרונה. הוא שקפקף, הוא יוצא קצת לבנבן כזה, אבל הוא בעצם שקפקף, הוא טיפולת מבריק, אבל הוא נותן הברקה שלא מעיקה על האור השומני שלי, וזה פשוט נראה טוב וזוהר ויפה יפה. אני עוברת למייקאפ ואני בעצם הולכת לרבב את השילוב האהוב עליי לאחרונה, שזה אינפוליבל של לוריאל ביחד עם הבטר סקין של מייבילין. אני שמה טיפה יותר מהלוריאל כי הוא יותר עמיד לי טיפה וגם יותר מט, וטיפונת מהבטר סקין כי הוא נותן לי את השין היפה הזה, את הגלו הממש ממש עדין הזה שהאינפוליבל בעצם צריך, והם פשוט שילוב מושלם ביחד, אז זה השילוב שאני הולכת לעשות הפעם. אני עוברת עכשיו על הקרם קמופלאז' של מלוויז, ואני בעצם הולכת גם להסתיר איתו את האדומיות הזו שיש לי בפנים, גם באף וגם בסנטר, ואני גם הולכת להשתמש בו בתור קוסילר כדי להסתיר את הכאויות. אני עוברת איתו גם על האף, כי האף שלי ממש ממש אדומי, וגם בצידי האף, שזה תמיד האזור הבעייתי, תמיד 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 נשאר אדומי. הכי חשוב לי זה בסנטר, הסנטר שלי מאוד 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 אדומי. אני עוברת לפידור בעצם בשיטת האפייה, ואני כמובן משתמשת בפודרה של מלו ווילס שאני חורשת עליה לאחרונה, ואני לא מפסיקה להגיד לכם כמה שהיא פשוט מעולה מעולה מעולה, גם כפודרה וגם לשיטת האפייה, היא פשוט מושלמת לצורך הזה, אז אני הולכת להשתמש בה ביחד עם הספגית של ריל טקניקס, שפשוט מצאתי ש... היא לא כזאת טובה לטשטוש איפור, אבל היא פשוט מעולה לקיבוע בעזרת הפודרה, אז זה מה שאני הולכת לעשות. בינתיים שהפודרה נאפץ על הפנים, אני הולכת בעצם להשתמש בברונזר צ'וקולד צולל האהוב שלי. אני מעיפה את הפודרה. אחרי שהיא נפתה טוב טוב על הפנים שלי, ככה נתתי לה כמה דקות. לסומק בחרתי בסומק הזה. סומק פיצ'י מושלם, הוא יושב עליי מהמם, הוא לגמרי מהגוונים שאני אוהבת, אז אני הולכת להשתמש בו. לשימר בחרתי להשתמש בשימר המושלם הזה של Make Me Up בגוון Night Glam. הוא פיצ'י, זה אבי כזה יפהפה, הוא פשוט נראה מהמם, תראו כאילו סופר זוהר, אז נראה לי שזה הולך להתאים ללוק הזה. תראו איזה יופי. באמת אחד השימרים הכי יפים שיש לי באוסף, אני חושבת. כאילו לא בוהק מדי ולא מנצנץ, הוא פשוט מבריק, הוא מבריק יפה. בעל גשר האף, ממש ברפרוף, כי גם ככה האף שלי מבריק מעצמו. וכמובן על השפתיים. על השפתון בחרתי ללכת על שפתון קרייזי לגמרי. לא יודעת למה, פשוט בא לי ללכת על כל המראה הוורדרוד וורדרוד. על כל המראה הוורדרד הזה, אז יש לי את השפתון הזה, זה של קאט וון די, העלילה המושלמת בעולם. יש לי וידוי, הזמנתי אותו מגלמפות, אני לא יודעת כבר לפני כמה זמן, לפני המון המון זמן, ואפילו לא העזתי לנסות אותו אם הוא באמת עמיד, כאילו אני יודעת שאומרים שאין על השפתונים של קאט וון די, בגלל שאי אפשר להשיג לארץ שפתונים של קאט וון די, ועדיין לא הייתי בארצות הברית, בגלמבות הם כמעט ולא צצים, אז פשוט ברגע שהוא עלה אמרתי טוב אני אזמין כדי לנסות, ואף פעם לא היה לי אומץ באמת לשים אותו ולצאת איתו מהבית, אבל לפחות עכשיו יש לי אומץ לשים אותו עם הלוק הזה, כי יש לו בדיוק את הגוון המושלם, בא לי לוק מוגזם. אז זה הלוק הסופי, אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון הקצת מיוחד הזה. אני יודעת שזה אולי לא הלוק הכי לביש, אני יכולה לקחת את זה למקומות מאוד מאוד לבישים, פשוט לשים צללית נגיד חומה במקום הצעים צברודה, פשוט יש המון מדריכים כבר לקאט קריז חום ביוטיוב, ורציתי להביא לכם משהו קצת אחר ומשהו ממני, ומשהו גם קצת יותר קייצי ומיוחד, ואני ממש מרוצה מהלוק הזה. אז כמובן שאם אהבתן, אני מאוד מאוד אשמח אם תפרגנו לי בטאמס אפ ובלייקים, וכמובן תרשמו לערוץ שלי בכפתור סאבסקרייב אדום,
שנמצא ממש כאן למטה, כדי שתוכלו בעצם לקבל התראה על סרטונים נוספים, ותאמינו לי שבא לכן. כמובן שכל הפרטים לכל המוצרים שהשתמשתי בהם, כולל כישורים רלוונטיים במידת הצורך, יחכו לכן ממש למטה בתיבת המידע, ותבואו לעקוב אחריי גם בשלל המדיות החברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם ופייסבוק, אני משאירה לכן ממש כאן עכשיו איך אני רשומה בכל אחת מהמדיות האלה. אז אני מאוד מאוד מקווה שנהניתם בסרטון, ואנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא, אוהבת המון, מואה!